תודה לדוקטור חממה. ליאת חוקרת עם קבוצת המחקר שלה רווחה סובייקטיבית של הורים לילדים עם מחלות שונות. בדרך כלל אנחנו במסגרת הכנס הזה מציגים מחקרים שונים שאנחנו עושים. הפעם בחרנו דווקא להציג את היכולת להראות דברים בדרך הלא מילולית, שהם הדברים הפחות שכיחים שאנחנו מראים. אנחנו, קל לנו יותר, אנחנו מפרסמים יותר אותם מחקרים שבודקים מרכיבים שונים שמנבאים התנהגות של ילדים, ודווקא החלטנו הפעם להאיר את הדרכים הלא מילוליות. במקרה זה אנחנו נראה בהמשך שיש גישות שונות לעבוד עם הנושא של ציורי ילדים, ונראה גם גישות שונות לניתוח ציורי ילדים בהתאם לנושא ממנו הדברים הגיעו. מכיוון שאני על הבמה ואני רואה, אז אני רוצה לברך שוב את דוקטור סביונה רוט-לוי, שופטת בדימוס. תעשי ככה, סביונה, שירו אותך. מגיע למחיאות כפיים, היא קיבלה דוקטור של כבוד ביום חמישי מאוניברסיטת תל אביב. זה כבוד גדול לנו, כי שנה שעברה היא עמדה על הבמה הזו וקיבלה את פרס אדלר, ואני חושבת שהיא באמת אחד האנשים שתרמו הרבה מאוד לתחום הזכויות והחקיקה בנושא הילדים. והיום לפנות ערב מראיינים אותי לכבוד, ברדיו, לכבוד הכנס שנעשה מחר לכבודך, בשיתוף פעולה של מדעי החברה ומדעי הרוח, ויעסוק בנושא של זכות הילד להישמע. כך שמעניין לעניין באותו עניין אנחנו עוסקים באספקטים שונים של רווחת הילד. את ההרצאה השנייה היום ייתן לנו דוקטור דן שרון. דן הוא חבר סגל בבית ספר לעבודה סוציאלית, כמו כל האחרים. במשך כל השנים עוסק, בוחן, מלמד, מפעיל תוכניות בתחום של המשפחה, האובדנות והמתבגרים. אני חושבת שההרצאה של דן היום תחבר לנו את המרכיבים האלה דרך ניסיון לראות מה קורה במקרים של פגיעות מיניות. מי שלא הספיק כי הגיע מאוחר יותר בדרך החוצה יכול לצפות בתערוכת הציורים שאספנו, ויש שם ציורים, עבודות של ילדים שדן שרון הביא אותם. דני, בבקשה. טוב, קודם כל אני שמח להיות איתכם. התלבטתי, יכולתי להביא ולשים על המדף מספר רב של ספרים שעוסקים בציורי ילדים. יש יותר מגישה אחת. אני חושב שאם הייתי שם את הספרים על המדף, הייתה סכנה אחת, זה כל כך מסקרן שהם לא היו נשארים על המדף. אז לא הבאתי את הספרים, אבל אני שוב אומר, יש יותר מגישה אחת. הגישה שאני אביא תהיה במשהו שונה. הרעיון הוא בעצם להעצים את הילד ולתת לו הרגשה שהוא אמן שמצייר, כי דרך אגב אני אוסיף שציור זה משהו השלכתי כמו כל מבחן השלכתי אחר, אבל הציור מאפשר לילד איזשהו נתק, זאת אומרת גם אפשר להגיד תצייר ולא להגיד תצייר מה קרה לך. זאת אומרת הציור גם מאפשר איזושהי הגנה לילד. מה שאני הולך להביא זה טכניקה מסוימת שפיתחתי במהלך השנים, שבעצם הילד הוא
נגיד מייקל אנג'לו שמצייר את הקפלה הסיסטינית, ואני בסך הכל נושא הכלים. אני יושב עם מגש, יש בו כל סוגי הצבעים, ואני מבקש מהילד, תן לי פקודות, תגיד לי איזה צבע אתה רוצה, ואני אגיש לך. יש לי זמן קצר מאוד, אני חושב שציורים מדברים יותר ממילים, ולכן אני יותר אשתמש בציורים, אבל אני גם אתן הבהרות. אוקיי, הציור הזה. הסיפור הוא כזה מאחורי הציור. מגיעה לארץ משפחה שהאב הסתבך בעבירת מס, אני לא אגיד מאיזה ארץ הם מגיעים, זה פחות חשוב, והם רוכשים באזור שנמצאים בו, בוא נגיד אנשים שמגיעים מחוץ לארץ, גם לא אגיד את המקום, וילה, ובוילה יש מרתף, והאבא מסתתר במרתף, לא יוצא מהבית כדי שהוא לא ייחשף. ובאופן תמים ביותר פונה אליי אם ואומרת, תשמע, אני מאוד מודאגת, ביתי יש לה התנהגויות מוזרות. בבוקר היא הייתה תמיד שמחה ללכת לבית ספר, ופתאום תופעה חדשה, היא כל הזמן מחליפה בגדים, בוכה, זורקת את הבגדים, משהו לא בסדר איתה. ואני מזמין את האמא והיא מגיעה אליי, ואני אומר לאמא, כמובן האמא יושבת בחדר, תנסי לא לדבר, ואני רוצה שילדה תצייר. ואני אומר לילדה, תציירי את המשפחה שלך, זאת אומרת זה מוגדר כציור משפחה. אני אנסה באמת לתת את כל הפרטים, כי עד היום שאני רואה את הציור הזה הוא מזעזע אותי. הילדה מקבלת דף A4, מקפלת אותו לשניים. חבל שבצילום לא רואים את הכפל, אבל אם אתם תסתכלו באזור הכפתורים, זה בעצם הכפל של הדף. אוקיי, ואז הילדה מתחילה לצייר. היא מתחילה מציור של לב. לב, אהבה, מציירת את הציור הזה, ואחר כך היא עוברת לצייר את הדמות הזאת במרכז. הדמות הזאת במרכז זה האבא. עכשיו, ליאת דיברה על גודל. הנה, האבא הזה הוא גדול, הוא תופס מקום מאוד מרכזי בתמונה, אבל כבר בציור של האב יש משהו מוזר, יש דברים לא פרופורציונליים. קודם כל, הידיים שלו מטושטשות. ידיים מטושטשות, יש להם מה להסתיר. וזה עוד פרשנות, ואת יודעת, יש הרבה מאוד פרשנויות בציורים. משום מה, רואים לו את הכפלים בברכיים. אגב, כפלים בברכיים זה לבוש, לא לבוש, משהו כאן מוזר, אלא אם לא גייצו לו את המכנסיים. אוקיי, אבל יש דברים מוזרים אחרים. יש איזה צווארון ששייך למשהו אחר, לא ברור מה הצווארון הזה. יש לו עיניים, גם לא ברורות. יש לו פה, זה לקוח מאיזה מקום, והיא מציירת אותו. היא גמרה לצייר אותו, היא מציירת בית. ואז קורה משהו מאוד מעניין. הבית נראה קצת כמו פרצוף, יש לו דלת למטה, ואז היא הולכת ומציירת אדמה. אבל היא מציירת את האדמה בזהירות שיש לה מה להסתיר. קודם כל, את הפתח של הבית היא קוברת מתחת לאדמה. אגב, זה המרתף שבו היה האבא. כשהיא מגיעה אליו היא מאוד זהירה, היא לא נוגעת בו, היא דואגת שהאדמה לא תיגע לו בכפות הרגליים. וכמובן, את צמח האהבה היא שותלת. ואז היא עוברת לצייר את השמיים, ויש לה הרבה מאוד זמן. כאן היא נעצרת ולוקחת את ה... טוש ועושה, ואימא כאן כבר לא מתאפקת ואומרת, אגב, הם דוברי אנגלית, אומרת, the sky is the limit. אוקיי, ואני אומר לאימא, תני לה. ואז היא גמרה לצייר את זה, היא מציירת את עצמה. כשהיא מציירת את עצמה, מתחילים לראות דברים מוזרים. קודם כל, היא מציירת את עצמה מחוץ לבית, היא מרחפת מעל הבית, היא לא בבית. אחר כך יש איזשהו פיצול. אגב, אנחנו לא מדברים כל כך בכנס הזה על טראומה, אבל הרבה מהציורים הם בעצם ציורים פוסט-טראומטיים, או בשלב הראשוני הם ה-acute stress reaction, התגובות לחץ הראשונות.
בטראומה יש גם את החלק של הפיצול, של הספליטינג, ופה קורה דבר מאוד מעניין. היא מציירת אישה עם תסרוקת לא תואמת, זה תסרוקת של מישהו שהייתה עכשיו אצל ספר צמרת או משהו כזה, עם עגילים, מציירת מצד אחד את התסרוקת, מצד שני היא מציירת ילדה שלפני רגע היה לה קוקיות, והיא מרגישה, היא מחזיקה סרט של קוקיות. זאת אומרת, היא מציירת למעשה, יכולתי לדבר שעות על הציור הזה, אבל אני חייב לקצר, היא מציירת אישה ילדה. זאת אומרת, יש פה איזשהו פיצול. היא מציירת רגליים נוטות הצידה עם פומפונים, אבל מה שהיא מציירת מאוד מבהיל, היא מציירת בתוך, בבטן שלה, היא מציירת דמות, אפשר לפרש את זה כמשהו, כאיבר מין. אגב, הציור מלווה בדבב. זאת אומרת, בשיטה שאני משתמש, אני גם מדי פעם שואל את הילד, מנסה לא להפסיק אותו באמצע הציור, אבל בין ציור, ואני שואל אותה באנגלית, למרות שהעברית שלה די טובה, כי האמא מדברת אנגלית, והאנגלית שלה, העברית שלהם לא טובה, מה ציירת? והיא אומרת לי, דוקטור שרון, you don't understand, you are from another culture, this is a t-shirt. טוב, שיהיה t-shirt, בסדר גמור. ואז היא גמרה לצייר את הציור הזה, והיא עושה משהו מוזר. היא, קודם כל, פה היא מוסיפה, חבל שהשמות נמצאים, אבל אתם לא תזהו, מיכלי החמודה, מיכלי המתוקה, בדפוס, אגב, זה המילים שאבא אומר לה במהלך אקט מסוים, והיא גם מוציאה חץ אחת לאחותה שלומית. פה היא נותנת לאחותה מקום מאוד שולי. אני חייב להגיד משהו, ילדים בגילוי עריות, ותכף נבין במה מדובר, לפעמים יש להם תחושה שהם המרכזיים, בעוד ששלומית זאת הילדה הנשכחת. זאת אומרת, הילד יכול להיות עם אשליה שיש לו איזושהי עדפה במשפחה, ולכן אחותה כמעט ולא לא קיימת. אבל היא עושה משהו נוסף. היא מוציאה חיצים של תוקפנות מהכיוון הזה ומהכיוון הזה, אבל לא לפני שהיא עושה משהו. היא לוקחת צבע גואש, לא חשוב איך נראה אחר כך השטיח, זה ממש לא חשוב, זה אני עוד זוכר. היא לוקחת צבע גואש, עושה את הפאץ', את הכתם הזה, ומציירת משהו בתוך הכתם. ואני מבקש, אולי את יכולה להסביר או לספר מה ציירת, האמא שוב פעם מתערבת ואומרת, כל הזמן יוצרת איזה חיץ תרבותי בינינו ואומרת, אני את הדוקטורט שלי עשיתי בוויסקנסין, בארצות הברית, אני קצת מכיר מה זה הייווייז שם, אז היא אומרת, you don't understand, this is a highway. בסדר. אני בשלב זה אומר לאמא, תראי, יש פה סיפור שלם, הילדה מספרת לנו משהו. וזה לא הסתכם בפגישה אחת, כדאי שנדבר. והילדה לאט לאט מספרת את הסיפור, והסיפור הוא מבעית. אבא משועמם, נמצא במקלט, לא רואה אור יום, והוא נכנס לאיזשהו מקום נוסטלגי של הילדות שלו, ומארצות הברית הם הביאו משהו שנקרא טראנק, זה נראה כמו ארון מתים בערך. מה שהוא עושה, בטראנק הזה יש את כל התחפושות שלו מילדות של הלואין. ומה שהוא עושה, הוא מחפש תחפושות ופתאום הוא מוצא. הוא מוצא תחפושת. ומה שהוא עושה, הוא לובש את התחפושת של הערפד המפורסם ומתחפש. מה שאתם רואים כרגע זה דרקיולה, זה הציור של דרקיולה. יש את הצווארון, יש את הגלימה, יש הכל. והוא נכנס לארון מתים, עושה את עצמו מת לטרנק הזה, ואז הוא עושה משחקים כאילו נושך את הילדה, ואז היא מתחלפת והדבר הזה מסתיים באינססט. זאת אומרת, דבר שהתחיל כמשחק והסתיים בגילוי עריות. והנה הילדה הזאת
מה שלא הייתה מספרת, לאט לאט דרך הציור חשפה בעצם את מה שהראה לה. אגב, אני הייתי בהתלבטות מאוד מאוד גדולה, כי במצב כזה חלה עליי חובת הדיווח לפי תיקון 26 לחוק העונשין. מה אני עושה? מישהו חשב עליי. הוא עשה טעות, הוא התחיל דרך המחשב להתקשר ויתרו אותו ואסרו אותו. אסרו אותו בגלל עבירת מה שהוא עשה, ולי זה עזר, כי מצד אחד באה אמא ברצון, אף אחד לא ביקש ממנה, אני לא חוקר ילדים בסיטואציה הזאת, אני גם לא פקיד צד לחוק הנוער טיפול והשגחה, שהייתי במשך שנים ויצא לי הרבה להופיע בפני כבוד השופטת דוקטור סביונה רוט לוי, ופה אני לא בתפקיד, ופטרו לי את זה, כי זה היה באמת קונפליקט, כי אמא הייתה מאוד מאוד במצוקה וגם ברגשות אשמה, כי היא יצאה מהבית, היא הלכה לעבוד, היא מצאה עבודה. אז זה ציור אחד, ועכשיו אני אלך לדבר נוסף באותה טכניקה. אני קראתי לזה ילד עושה סרט. תראו, אני לא מקנה בחוקרי ילדים שצריכים תוך זמן קצר להגיע לחקר האמת, תפקיד קשה, לא פעם זה מסתיים, לא יכולתי להגיע למסקנות. לי פה היה איזשהו לוקסוס. מדובר בילדה בת 5.5, אגב, בעת הציורים היא כבר יותר, היא כבר בת 6+, עם אח עם מגבלה שכלית, שהוא לקח אותה לגן, ובדרך התעלל במינית. ואיכשהו היא חזרה הביתה, היה לה דימום, אמא לקחה אותה לבית חולים, היה לה דימום מהנרתיק, לא מבין את בית החולים, בית החולים לא בדק, מה שהיא סיפרה, נפלתי על אבן. נפלתי על אבן, ובית החולים משום מה קנה את הסיפור הזה, ואמא חזקה את הסיפור. אבל בית המשפט, כמובן אחרי יומיים, שלושה, התחילו להתפתח סימפטומים, והילדה התחילה להתנהג בצורה מאוד מוזרה בגן שלה, והמורה הבחינה שמשהו לא בסדר, ופנתה לפקידת סעד, והחליטו בכל זאת להתחיל באיזשהו תהליך, והאימא המשיכה לטעון, האבא שולי לגמרי בסיפור הזה, האימא המשיכה לטעון שהילדה נפלה על אבן. ואז בית המשפט החליט שהילדה תלך לטיפול ובמקביל לאבחון. אני אנסה לעשות את זה מהר. בתחילת כל שיחה ובסוף כל שיחה הילדה הייתה צריכה לצייר ציור. כאן היא מציירת את עצמה, היא מציירת בציור ראשון את אמא שלה, ומאחוריה היא מציירת את עצמה. אני לא, אין לי זמן לעשות את כל האינטרפטציות, אבל יש בציור הזה כמה דברים מאוד מהותיים. קודם כל, היא בוחרת צבעים. צבעים שלה וצבעים של המשפחה. האמא מצוירת בירוק, היא מצוירת בשלל צבעים. אבל כמה דברים אולי בולטים, היד של האמא, הלפה הזאת, היד הגדולה, ואמא גוררת אותה, היא הולכת מאחוריה, אבל היא לא נוגעת בה, היא לא מחבקת, היא לא תומכת בה, זאת אומרת, אין פה איזה קשר חזק אמבט. דבר נוסף, כפתורים. כפתורים זה סודות, המון המון כפתורים. הילדה מספרת, כל הזמן שואלת אותי, סיפרתי לך את הסיפור, איך הלכתי ברחוב, היו הרבה אבנים ונפלתי על אבן, זה מה שהיא שואלת כל הזמן, ובעצם זה הסיפור של אמא. מעניין שבראש, במחשבה, תשימו לב, מופיעים הצבעים של אמא. אוקיי? יכולתי לתת עוד פרשנויות, אבל הזמן קצר והמלאכה מרובה. אוקיי. הילדה אגב הוצאה בצו למשפחה אומנת, כי הבינו שאי אפשר להשאיר אותה בבית. ובפגישה השנייה אני מדלג, אני לא מראה את כל הציורים, היא מציירת ציור. היא מציירת את עצמה ומספרת. למטה אתם רואים שני פסים, הלכתי ברחוב, חוזרת על המוטו הזה, והיו שם הרבה אבנים. ואבן אחת גדולה, נפלתי עליה, עשתה לי פצע בפשפוש. זה מה שהיא אומרת. אגב, אני לעולם לא סותר אותה.
ליאת דיברה על הכבוד, אני לא סותר אותה, אני לא אומר לה לא נכון, כן נכון, אני יודע שבהדרגה, אני יודע, אני מקווה, הסיפור יעלה. ואז היא מציירת משהו שמזכיר לי את המדוזה המיתולוגית, את הדמות הנוראית הזאת, עם כל הדברים, עם הידיים הנקיות, אני שואל אותה מה היד הזאת, היא אומרת, זה אמא שלי, ופה אני צריך להסגיר שם, אתם לא תזהו לי, אמא שלי קוראים איריס. אנחנו מזלזלים לפעמים בילדים, לא נותנים להם את הכבוד הראוי, ילדים יכולים להביע יותר ממה שאנחנו נותנים להם את הקרדיט. תשימו לב איזה איריס מושלם יצירה כאן. צייר פשוט עם הכל, וכמובן היד הגדולה על אפה. אבל עוד משהו מעניין, יש לה שני אחים. והאחים, לא, תשימו לב, האחים נמצאים מתחת לאימא, הם כאילו נרמסים והם קטנים, ההפרש ביניהם הוא הפרש של שנה, הם לא, אין להם בכלל גודל, הם קטנים, הם שוליים, הם לא חשובים. ואז היא מציירת את הדמות הזאת, ואני שואל אותה, את מי ציירת? היא עושה לי, אני אומר, זה סוד. לא, אני אספר לך. זה דודה ורד. מי זה דודה ורד? דודה ורד זה מישהי שלא מופיעה בסיפור, ואין לה איסור, היא הספיקה לבקר אצל המשפחה האומנת, ולהזהיר את הילדה ולהגיד לה, אוי ובוי אם תשקרי, והיא אומרת, דודה ורד קורא לי שקרנית. כמובן, פנייה לבית משפט, דודה ורד לא יכולה להמשיך לבקר. אוקיי, למה אני הולך אפור? עכשיו דבר מעניין, ילדים, דיברת על אלכסון בלי אפילפסיה, בלי, אוקיי. הילדה לא הזכרה את אבא שלה, ואני אומר, אולי תצרי את אבא. עכשיו תבינו מי זה אבא. אבא הוא שולי לחלוטין. הוא הולך לשוק, הוא מוכר שם חפצים גנובים, וגם מקצוע מעניין זה מחזור, והוא מגיע הביתה בערב, הוא מסתול לגמרי, הוא יושב שם ושוטה, וככה היא מתארת את אבא, חוזר הביתה, נוטה ליפול. תראו איזה יכולת הבאה. אבל עוד משהו מעניין, אבא לא נוגע בשום דבר, אין לו ידיים, תשימו לב. אותה ילדה שצירה את הידיים הקודמות, אין ידיים, ויש, לא, בסדר, אין ידיים מבחינה של המוצקות שלהם, המלאות שלהם, זה יותר דומה דרך אגב למה שרואים ברנטגן שמצלמים את השלד של היד, זה לא יד מלאה, זה לא בדיוק יד מלאה. אבל הדבר המוזר ביותר, אני אמרתי על אבא הזה שהוא לא מוביל, תסתכלו, היא מציירת לו רגליים, גלגלים. אותה ילדה, זה הכל ציורים של אותה ילדה, כי בחוויה שלה, ואני אומר לה, מה ציירת? אבא שמגיע הביתה הוא מתגלגל, הוא לא הולך. זה מה שהיא עונה, פשוט מדהים. והיא מציירת שוב פעם את האישה הזאת, ואני שואל, ומי זה האישה הזאת? צבע, זה אומר, סוד. מסתבר שאבא לוקח אותה לשוק לפעמים, קונה לה כזה צמר גפן הגועלי הזה, הסוכר שמלא את רמת הסוכרים, ומה שהוא עוד עושה, מופיעה האישה הזאת, האישה הזאת. מי זה האישה הזאת? זאת חברה של אבא, ושלא תחשוב שאני לא רואה מה הם עושים מתחת לשולחן. היא מספרת עוד סוד. עכשיו, הידיים שלה באדום, למה ציירת ידיים באדום? החברה אומרת שאסור לספר, יש כאן שיבושי מילים שאני לא רוצה, אין לי זמן לשחזר אותם, היא אומרת זה קצת בצורה מגומגמת. החברה אומרת שאסור להוציא סודות מהמשפחה, כי אם מספרים מה שקורה בתוך המשפחה, הידיים הופכות להיות מגעילות מדם, מגועלות מדם. אז בחוויה האיום, אפילו האיום, של אותה אישה מופיע בציור. כמובן תזכרו, וזה בדיוק ההבדל בין ציור אחד ובין תהליך. כי תראו, אומרים שבטיפול ובעבודה עם ילדים חשובים שלושה דברים. הראשון זה קשר, השני זה קשר, והשלישי זה קשר. ואתה לא יכול להתבסס שילד, גם ילדים יש את הפרטיות ואת התיחום שלהם, יפתח בפגישה אחת, אין דבר כזה. הוא יכול להשליך ייצוגים מתוך ההרגשות שלו, אבל לא להיפתח לחלוטין.
אוקיי, בוא נלך הלאה. טוב, הילדה ממשיכה לספר לי את הסיפור, נפלתי על אבן, נפלתי על אבן. אני אומר לה, תציירי אבן. אגב, ילדה מציירת את האבן הזאת, אני כותב אבן, זה לא היא כתבה, שלא תחשבו, טוב, כתבתי פה משהו, לא משנה, אני אלך עליי. תשימו לב על משהו מעניין באבן. האבן גם כן, היא מציירת את האבן, היא לא סוגרת אותה. בסוף האבן יש פתח. לא צריך לרוץ מהר לפירושים, אבל במחשבה את אומר, אולי האבן הזאת תוליך לעוד משהו. בפגישה הבאה אני מדלק בו, הילדה מגיעה בשרת נפש נוראית. היא אומרת, אני לא רוצה לצייר את עצמי. לא רוצה לצייר. טוב, אל תציירי. אחרי כמה דקות היא נרגעת, אני משחק איתה, והיא ממש מביעה את הדבר שקורה בטראומה, בייחוד בטראומה מסוג גילוי עריות או תקיפה מינית, התהליך של הדפרסונליזציה שהילד יכול לעבור. היא מנסה לעשות את העיגול למעלה, לא מצליחה. מנסה לעשות עיגול, לא מצליחה. מנסה לעשות עיגול. בסוף היא עושה את הספירלה הזאת הנוראית עם השערות הסומרות, הזכרת, החלק של הביטוי של תוקפנות, ועושה ואת הפרצוף בפנים אני משלים לה, כי היא לא מסוגלת להשלים את הפרצוף. היא לא יכולה לתת לעצמה דמות. והיא בוכה, ואז קורה עוד משהו. הילדה מקבלת איומים. באותה תקופה היה לי כלבת זאב גרמנית, ג'רמן שפרד, אין כמו הזן הזה, פשוט מדהימה, שהייתה טיפולית לילדים. באמת, היה מגיע להרבה בונזו בזכות שיטות הטיפול שלה. בכל אופן, מה שהיא הייתה עושה, היא הייתה לא מתקרבת לילד, היא הייתה מסתכלת ככה לאט לאט, נשכבת על הגב, ורק אם הילד היה עושה סימן, She was all over him or her. היא הייתה פשוט באה, מחבקת, מלקקת, והייתה עושה עבודה טיפולית. והילדה שהגיעה אליה אמרה לי דבר כזה, אמא שלי חקרה עליך ואמרה שיש לך כלבת זאב נוראית שטורפת ילדים. וכל הזמן היא שאלה, אני יכולה לראות את הכלבה, אמרתי, הכלבה עוד לא מוכנה, צריך להכין את הכלבה. לא, את לא מוכנה, הכלבה עוד לא מוכנה. בשבוע שדילקתי, אני אמרתי לה שהכלבה מוכנה, ואז בשרת הנפש היא ביקשה עוד פעם לראות את הכלבה, ותראו מה שהיא מציירת כאן, בתוך שרת הנפש, זה את הכלבה. זאת אומרת, ילדים קולטים, הם קולטים דמויות, אובייקטים, שהופכים להיות אחר כך ייצוגים פנימיים שלהם, ומראים אותם בציור, וזה הדבר שמופיע כאן. טוב, אמרתי כאמור, זאת הייתה באמת פגישה קשה, באותה פגישה לא עשיתי ציור נוסף, ואז הילדה הגיעה שוב פעם, גם בינתיים החליפו למשפחה אומנת, היו דברים גם מבחינת, בוא נגיד, התארגנות, היו גם דברים אולי לא כל כך נכונים. ובאותו היום הילדה אומרת, אני רוצה לצייר את עצמי, מבקשת לצייר, עושה ציור ראשון, לא מצליחה. ציור שני לא מצליחה, ואז היא עושה את הדבר המזעזע הזה. תשימו לב. יש כאן את הצבעים של ירוק של האימא. אגב, החלטנו, דיברנו, שכל בן משפחה יקבל צבע מסוים. אז זה גם חלק מטכניקה. דיברת על עיפרון, לצבעים גם אפשר לקבל עוד משמעות. הילדה מציירת את הדבר הזה, הזוועתי. שוב פעם, ילדה אישה, שיער ירוק שלה, אבל בתוך הפה, שיער ירוק של האימא, עיניים חלולות, בדיוק מה שדיברת, בתוך הפה מופיע צבע כחול, הצבע שלה, אולי היא תתחיל לדבר, היא פותחת את הפה בניגוד, אבל היא מציירת ירוק, מטשטשת בכחול המון כפתורים, ואני רוצה לראות לכם מה זה חלק סנסורי תחושתי בציורים שילד יכול להגיע. אם אני אפוך את הציור הזה, זה כמו טורנדו, הילדה נמצאת במרבולת, היא כל כך חשה את זה, נקרא לזה בזיכרון הסנסורי שלה, שתראו, הרגליים שלה נשאבות פנימה. אין תנוחה כזאת של רגליים, אולי בבלט. היא פשוט נשאבת. דבר נוסף, מצד אחד קוקיות, מצד שני עגילים. מעניין שראינו את זה גם בציור הקודם.
ספק ילדה, ספק אישה, אוקיי? אני אשתדל להתקדם. אוקיי. באותה פגישה, בסוף הפגישה, היא אומרת, אני לא רוצה לצייר. אגב, היא נמצאת אצל משפחה חדשה שמלמדת אותה לכתוב, והיא למעלה מציירת, אני לא יודע מה הכל מופיע, מופיע פי, שזה מאוד מזכיר את הראש, מינוס, פלוס, פלוס, מופיע פה יפנית, קוריאנית וג'יבריש, כל מה שאתם רוצים. אבל ילדה פתאום גילתה את הדבר של לכתוב, ילדה מאוד אינטליגנטית, אגב, רואים את זה גם ברמת הציור, ואז היא מתחילה לצייר דמויות. היא מתחילה, סליחה, היא מתחילה מהדמות השמאלית שזה היא, חסר לה יד, הפה פתוח, היא שוב חוזרת לצייר דמות ירוקה, שזה צבעים של אמא, מטשטשת אותה, המון כפתורים, אבל הפה מקבל צבע אדום, צבע של זעקה. אני יודע שילדה תתחיל לדבר, ואז היא מציירת את הדבר הזה, שפה אפשר להתחיל, אולי זה משהו פאלי, ועל ידו צמוד שוב פעם ראש, אוקיי? בפעם הבאה היא מאוד נהנית מהג'יבריש, היא באה ומציירת ארבע, חמש, חמש, כל מיני דברים, סימנים, הכל, הכל, הכל. באיזו השתלמות שנתתי, אמרו שכנראה ארבע, חמש, חמש זה השבע, שבע, שבע, שזה הקוניאק ששותה אבא שלה. לא נגזים. זה לא נכון. זה מישהו עיר, אבל קורה משהו מעניין. אני מזכיר לה את הסיפור של האבן ואומר, את רוצה לדבר עוד פעם על האבן? כן. הלכתי ברחוב, אתם רואים את זה כאן בצד ימין למעלה, היו אבנים, ופתאום היא מציירת לי, לא ראיתי, שוב פעם, עם כיסוי, עם הגנות של הג'יבריש, אבן צמודה לדופן בזקפה מלאה. אני לא מכיר אבנים כאלה. זאת אומרת, היא מתחילה משהו להראות. תבינו, זה לא תהליך, זה תהליך של פעמיים בשבוע, שעתיים כל פעם, אבל זה לא משהו שנחשף מיידית. ואני מניח שאנחנו מתקרבים. כאן זה הסיפור עם השבע שבע, אני לא זכרתי טוב. זה הסיפור עם השבע שבע שבע, ידעתי שהוא הולך לבוא. פעם הבאה היא לא רוצה לצייר, מציירת באולינג, שמונה, שבע, שבע, שבע. תמיד היא מתחילה בהגנות, וילדים צריך להשאיר פרק זמן עם ההגנות, ואז לאט לאט לעשות שחרור של ההגנה. אוקיי, אני מגיע לקראת הסוף. בשלב מסוים, מה שקורה זה, אני מחלק את הדף לשתיים, יש את הפיצול הזה, בצד אחד אני כותב בצבעים שלה, אמת מחייכת, ובצד שני שקר. ואז היא מתחילה בסיפור, הלכתי ברחוב, היו הרבה אבנים, על האבן מבקשת שאני אכתוב את השם שלה, שזה גם איזה גילוי, אני מוחק את השם כי יש פה שם ושם משפחה מלא, ותשמעו, אבנים מתחילים לצמוח, אבנים מתחילים לקבל ויטליזציה, היא מציירת אותם כמשהו שצומח, אם אין לי זמן אני אספר על זה בדיחה, אבל אני מדלג על הבדיחה, ואז היא מציירת באמת תמונה מביתה. היא מציירת, הלכתי ברחוב, ברחוב היה הרבה אבנים, ומתחילה מציירת את הדמות הזאת של אבל הפעם באדום זעקה של האמא, הפנים שלה מוסתרות, תשימו לב את כמות הכפתורים, אבל האמא מחזיקה ילדה מבועטת, היא אפילו מעל הרצפה ואומרת, אמא אומרת לי שאם אני אספר את האמת, אז ישלחו אותי לבית סוהר. וכאן היא מתחילה לשחרר את ההגנה הזאת. כמה זמן יש לי? מה? אין? אני מסיים. יש לי שתי דקות, אבל לא משנה. טוב. אוקיי, אני ממש מסיים. צבעים שלה, שקר אמת, דף לא מחולק. תתפזרי איפה שאת רוצה. אגב, הדף הוא מרחב, הוא מרחב לחוויות. הלכתי ברחוב, היו הרבה אבנים, מופיע שפיץ. הלכתי ברחוב, היו הרבה אבנים, מופיע דמות. הלכתי ברחוב, והאבן הייתה עליי. כל מיני וריאציות, הגנות. הלכתי ברחוב והיו הרבה אבנים, ופה פעם ראשונה היא מציירת
מה שהיא אומרת בולבול. כבר לא פישפוש, בולבול. טוב, ברור, היא מציירת. ובסוף היא שוב פעם חוזרת להגנה, הלכתי לרחוב והאבן הייתה עליי. זאת אומרת, היא עדיין לא משחררת לגמרי, אני הולך הלאה ואני באמת אסיים. למה אני הולך הפוך? טוב, זה משהו באמת מבעית. הלכתי ברחוב, ברחוב היו הרבה אבנים, תבינו, זה כבר כמעט 3 שבועות של קשר. ואז היא אומרת, ואז בא הבולבול המגעיל הזה ועשה לי כואב בפשפוש, ואני אומר לה משהו, זה מאוד קשה למטפל להגיד, תציירי את הבולבול. אגב, אנחנו יודעים שבטראומה יש משהו שנקרא fragmented memory, זיכרון קטוע, ובשיטות כמו prolonged exposure של עדנה פואה ואחרות, אנחנו לאט לאט עושים retrieving, משחזרים חלקים כדי להרכיב מחדש את הפאזל. אז כמה שזה קשה, תצערי את הבולבול. היא מציירת את הבולבול ואומרת, והוא היה גדול ומגעיל ומפחיד. ואז אני אומר לה, תציירי אותו עוד יותר גדול. ואני לא שם לב, גם לי יש את הבליינד ספוט שלי, ואחר כך באחד הרצאות מישהו מאיר לי, אני מקווה שיש לי גם את הציור הזה, כן. אני בכוונה מטה אותו, בגלן של הבולבול מציירת ילדה. היא בחוויה שלה, לא הבולבול חדר אליה, אלא היא חדרה לתוך, זאת אומרת, היא נעטפה. זה פשוט מזעזע. ופה היא מציירת כמה שיכולה לצייר את המקום שחדר הבולבול. טוב, אני באמת מסיים. אחרי תקופה ארוכה, אני לא פגשתי אותה שנה, הילדה מבקשת לפגוש אותי. אגב, הטיפול מפסיק בגלל ש... רווחה לא יכלה להמשיך לשלם על הטיפול, חבל. ואני נסעתי לאותו עיירה שכוחת אל, ולא היה צבעים וחזרנו לעיפרון. והילדה, והייתה שם פקידת הסעד, והילדה מציירת את פקידת הסעד, ומציירת פקידת הסעד ואומרת, היא גברת מקונדרת מים הכנרת, ואומרת, אני גם רוצה לצייר אותך. היא מציירת אותי, אבו 4, אבו 6 עם משקפיים, ואני מסתכל על הציור ואני נחרד. רואים אותי כאן עם עבר המין שלי בחוץ. ואני אומר לעצמי, הילדה הזאת, עוד מה תגיד שאני התעללתי במינית. ואני בחרדה, אני ממש בחרדה, ואני קורא לפקידת הסעד שתיכנס פנימה, ואני מתשאל את הילדה, תגידי, את פעם ראית אותי כך? תגידי, את פעם... לא, מה פתאום וצוחקת. ואז... שאלתי אותה, אז למה ציירתי? תקרא לך, אומרת, זה הפצע, לא, היא אומרת לי, זה מה שעשה לי את הפצע בפשפוש, אז למה ציירת אותי? כי רציתי שתאמין לי. אני במהלך כל האבחון הזה, עשיתי טעות אחת. לעולם לא אמרתי לה שאני מאמין לה, כי פחדתי שזה יהיה כאילו שאלה, משהו של הנחיה או שתילה. ורווח לי, ואני באמת מסיים עכשיו, ואז היא ביקשה לעשות עוד ציור רגרסיבי, אומרת, אני רוצה עוד פעם לספר את הסיפור של האבן, ציירה רגרסיה בציור, תשימו לב איזה רגרסיה, איך ילד יכול לעבור תקופות, והאבן עליה כותבת משהו בג'יבריש, ואני אומר, מה כתוב כאן? אני רוצה שתכתוב, כתוב על האבן, אבן מסוכן. זאת אומרת, היא מבינה את הסיכון ומעבירה אותו לאבן. אז אני אסיים עכשיו ותודה רבה לכם.